בואו נעבור לדבר הבא שלנו. האור שלנו לרוב, אני מנסה, כן, תודה, האור שלנו לרוב הוא הראשון שמגיב לשינויים ולסביבה שבה אנחנו חיים. שינויים אלו יכולים לגרום לפיגמנטציה בעור, דבר שמטריד בעיקר נשים, אבל החדשות הטובות הן שניתן לטפל בזה. אז נמצאת איתנו גל מלול. גל פה איתנו? כן, קוסמטיקאית קלינית. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, מה קורה? מצוין. איזה פיגמנטציות בעור יש לנו? מה גורם לפיגמנטציה? מאיפה להתחיל? הורמונים. מאיפה שאת רוצה. אז מההתחלה. מהשפם. קודם כל, פיגמנטציה. נכון. בול. פיגמנטציה זה קטעים קהים שיש לנו בעור, שזה בעצם קהים יותר מהגוון הכללי של העור שלנו. והיא נוצרת בשכבה העליונה של העור. יש לנו אפידרמיס, דרמיס והיפודרמיס, היא נוצרת באפידרמיס. בעצם יש תאים שנקראים מלנוציטים, אותם מלנוציטים מפרישים מלנין, שזה החומר שמייצר את הפיגמנט. ובכל האורות, הפיגמנטציה מבחינת המלנוציטים הוא שווה ומאוזן, אבל כשיש טריגר, הוא מפריש הרבה יותר, ואז נכנס לתמונה בעצם כל הטריגרים וכל סוגי הפיגמנטציה שיש. שזה בעצם, זאת אומרת, אני יודעת שאצלי זה קרה בהריונות. זה פתאום הפציע. הטריגר הכי משמעותי. וואו, זה היה מטורף. ברעיון שלי זה לא ישפיע עליי. ברעיונות שלו, אני עבר בשלום. דברים אחרים משפיעים. לא ראיתי דברים... למה תמיד אבל רואים את זה? דווקא על השפם. מכל דווקא לי לא היה, האזורים נכון, לי לא היה בשפם, לא, לי היה פה. הרבה נשים מתלוננות דווקא על השפם. אז פיגמנטציה הורמונלית, לא זוכר את זה. מאוד פה, נורא קל לזהות אותה, עין מזוינת כמובן, זה נורא כאן, כאן, ושפם שכולנו מכירים. יש 3 סוגי פיגמנטציה, שבעיקר, שזה פיגמנטציה הורמונלית, פיגמנטציה שהיא בעצם נוצרת כתוצאה מטריגר הורמונלי, זה יכול להיות שחלות פוליציסטיות, הריון, הנקה, you name it, פיגמנטציה סולרית, שזה חשיפה ממושכת לשמש, ופיגמנטציה פוסט-טראומטית, שזה נקרא PAH. או שמה זה? פוסט-אינפלמטורי הייפר-פיגמנטיישן, שזה בעצם פיגמנטציה שמגיעה מפוסט-טראומה. ואז מה קורה? סטרס נפשי. וואו. תרופות שאנחנו נוטלים, זה ואז מה קורה? פיגמנטציה. של האור. אבל יש כל מיני סוגים, אני ראיתי... אז זהו. וזה בעורות הקהים יותר בדרך כלל. יש גם מה שאני ראיתי אצל אנשים, אם אפשר לדבר רגע... איזה כיף. יש עוד משהו שאנחנו מכירים, שזה חשוב. פיגמנטציה שדווקא, אנחנו רואים קטע שהאור נהיה לבן. זה היפופיגמנטציה. שזה מה זה אומר? כשהאור שלנו נכנס לסטרס, המון פעמים, המון מצבים, באמת יש המון טריגרים, הוא יכול פשוט להפסיק לייצר מלנין, שזה אותו חומר שמייצר את הפיגמנט, ואז נהיה כתם לבן. נכון, ואז יש לך פתאום אנשים... יש מה לסדר את זה? גם בקביעה, אגב, זה יכול לקרות. המון דברים לעשות ברגע שיש חוסר ייצור של מלנין. את צריך מלנין, אבל לא יותר מדי מלנין. מה זה? כמות מאוזנת. זה די אבוד? ברגע שיש היפופיגמנטציה, זה די אבוד. ויטיליגו למשל, מחלת עור שהיא מאוד... כן, נכון. לצערי עלתה בשנים האחרונות, זה חוסר ייצור של מלנין. ואין מה לעשות עם זה? לא. אז יש מה לעשות אז יש מה לעשות עם הכתמים הכהים. היפרפיגמנטציה. פיגמנטציה שהיא בעצם עודף... עם זה כן יש מה לעשות, עם החוסר אין מה לעשות. המון מה לעשות. אוקיי, מה? אבל לעשות את זה כמו שצריך. תסבירי. יש כמה גישות. קודם כל, השלב הכי קריטי זה אבחון. להבחן את סוג הפיגמנטציה, להבין איזה סוג פיגמנטציה, שוב, יש אזורים, יש להבין מבחינת תשאול של המטופלת, להבין בעצם ממה נגרמת הפיגמנטציה, להבחן את האור כמו שצריך, ולפי זה, לפי האבחון, אפשר להתאים. יש מכשור, יש IPL שהוא מאוד מוצלח, יש תכשירים ביתיים שאפשר להשתמש בהם, אבל שוב, השלב של האבחון הוא סופר קריטי, כי אם אני לא אבחן את זה נכון, ואני אשתמש לפיגמנטציה הורמונלית במכשור, לרוב, סליחה. לבריאות. זאת אומרת, זה נכון, את אומרת דברים נכונים. אז מה, אבל הטיפול הוא יעיל? זאת אומרת, זה עובד? טיפול מאוד מאוד יעיל. איך את מטפלת? אני מטפלת, קודם כל מטופלת שנכנסת אליי לקליניקה, עוברת אבחון מאוד מאוד יסודי, ממש מעמיקה את האבחון. אוי ואבוי, זה נראה קשה. כן, זו מטופלת שהגיעה להם עם אקנה מאוד מאוד קשה בהנקה, ואז שוב נכנסה להיריון, אז גם עברנו עם חומרים מאוד מאוד עדינים, והתוצאות, אני בוכה אחרי כל תמונה כזאת בערך. למה? זה נורא מרגש. אני מרגישה שליחות. זה נשמע קלישאה, אבל זה ממש מרגיש לי. איך אגב רואים שהפיגמנטציה נובעת מסיבה כזאת או אחרת? איך יודעים שהיא מהשמש או מסיבות הורמונליות? כי את אומרת שהיא מטפלים בפיגמנטציה ההורמונלית. קודם כל, אני אגיד... כן, אבל איך? מה ההבדל במה שרואים? האור זוכר. האור זוכר. אם היום, בשנות ה-20 שלי, אני אחשף לשמש ואני אשקף ככה בשמש, אני לא אראה את זה היום, אני אראה את זה בעוד 5, 6, 10 שנים, בום. בהצלחה לך, מה מילה? בגיל 20 שמתי שמן גזר על הפנים. ברור, טרופיקנה. אני יודעת שזה הולך להגיע. ברור, וזה הגיע. הדין יגיע. אז את מטפלת באיזה, במכשורים או בקרמים? אני מטפלת גם במכשור וגם בגישות קלאסיות. המיינד שלי זה קודם כל להבחן את האור כמו שצריך. לפעמים יש מטופלות שאני אומרת להם, אני לא מטפלת בך, אני שולחת אותך הביתה, תשקמי את האור שלך, הוא נורא פגיע,
תגיעי אליי שעור מאוזן, שולח אותה עם חומרים נורא משקמים, נורא מאזנים, תחזרי אליי, שנוכל לטפל בזה כמו שצריך. יפה, אז איפה אפשר למצוא אותך? בקריית אונו. קריית אונו, אחלה קריית אונו. מה לכתוב בגוגל? לכתוב גל מלול, ויש אתר שאפשר להגיע אליו ישירות, ולמצוא את כל המידע. גל, תודה רבה. תודה שבאת אלינו הבוקר הזה.